תשמע סיפור. ימי שיבק בגליל, אחרי עונת האליפות, 2003-2004, ראש השנה, ערב ראש השנה, כל ההנהלה מגיעה להרמת כוסית, תפוח בדבש, כנהוג בתנועה הקיבוצית. שיבק שם את כל השחקנים, חליפין, מטלון, גיבסון, בשורה, כמו שעושים תמיד המאמנים בסוף אימון, זורקים, שתי זריקות, לא ממשיכים לרוץ. מתחילים לזרוק, זורקים פה, מייקל אנזלי זורק, קולע, לא קולע, מגיעים למטלון, מחטיא, ומחטיא, מגיעים לגיבסון, מחטיא, והחבר'ה רצים, ורצים, והנהלה רוקים ברגליים, עצבנים, התפוח כבר מתקרר, אתם יודעים מתי עשינו את הרמת כוסית? בחנוכה. זה, את יודעת, צריך לשאול את זה, מה לא, מה לא...